טוב. הנושא של הפאנל נבחר, למרות שהוא נשמע די פרובוקטיבי, כמו שאמרתי קודם, למי שייך את היהדות, אבל חשבנו שבסמינריון של משפט עברי חייבים פעם לנסות להביא, אולי זה לא תהיה הפעם היחידה, נראה איך שזה מתנהל בהמשך, להבין את האפשרויות לשיתוף פעולה, להחלוקת או לניתוק, או לבדוק את הבעיה, כי אני אישית באמת לא יודע למי שייך את היהדות. למרות מה שאמר חבר הכנסת, אייכלר. כמו שאנחנו יודעים, הרפורמה והמחלוקות בקשר לרפורמה והקונסרבטיבים הם סדר גודל של 200 שנה. והתחילה כמובן, הרפורמה התחילה באירופה בסוף המאה ה-18, כאשר המעמדות, שלטון המעמדות הפסיק והתחיל להיות שלטון מרכזי, וקצת ליהודים במוניציפציה ניתנה להם קצת אפשרות להתנהל בעצמם, ואז התחיל החילון, ומיד עם החילון בד בבד הרפורמה, והקונסרבטיבים 50 שנה או 40 שנה לאחר מכן. עם כל הרבנים שיסדו אותם והתפתח לכל העולם. השאלה הראשונה שאני רוצה להפנות קודם כל לחברי הפאנל היא קודם כל שאלה מספרית יותר. כיצד אנחנו מחלקים את העם היהודי לסקטורים, לאותם שלושה זרמים שונים, וכמובן שבהם יש תתי זרמים גם, אבל בזה ניגע בהמשך. אביעד, האם אתה יכול, פרופסור אביעד? אפשר אולי שנייה לפני זה, רק בהמשך לדבריו של כבוד השופט סולברג. בבקשה, חופשי.